ארנונה, הקובעת כי עורך דין יהיה נוכח בשאלתו של חשוד כבר בשלב הראשון של החקירה. גלאון אומרת כי עורך דין יסוף מפני החשוד שלא ייפול קורבן לאלימות של המשטרה או לפגיעה בכבודו. והנה כמה ידיעות פלילים. בראשון לציון הושלך רימון רסס של צה"ל לעבר ביתו של מנהל מחלקת רישוי עסקים בעיריית הרצליה, מוטי צ'מרינסקי. איש נפגע ובבית נגרם נזק. לפני כ3 חודשים הושלך רימון דומה אל ביתו של מנכ"ל עיריית הרצליה. בעירייה קושרים בין שני שוטרים. ראש העירייה יעל גרמן דורשת מן המשטרה למצוא את משליכי הרימונים ולהעמידם לדין. בכפר טורעאן שבגליל התחתון נדקר בגבו. עכשיו אני הולך להפסקה. המשטרה עצרה 4 קטינים לחשוב המשטרה עצרה גבר כבן 40 תושב נצרת ביתו בת 8 וגרם לחבלות משום שלא החזירה לו עוד שנתן לה לקניות במקום. בטייבה שדד אמש אלמוני באיומי סכין מכונית מסחרית של חברת טלפונים סלולרית בידי נהג שבא לעיר לתת שירות ללקוחות. השודד השליך את הנהג מן המכונית ונמלט. Sacame una foto. ¿No te vas a presentar? ¿No? No, vale, acá me filmando. No, para que se me החשוד שהשליך רימון. Mira, estoy filmando. שמענו בבית הפועל תל אביב ביום ראשון. חשד לפגוע בשחקן של הקבוצה. והרימון נפל בעסקם של קבוצתו וגרם לבהלה. הקצין מכחיש כל קשר. התאגלות מסוג כתבים לבקרים בין פולארד ועדי מאירי. Yo soy importante, la pienso en la foto. Y yo me tiene así mierda, cagaste. מפלטו של הנשיא מחמוד אחמדינג'אד נחלה מפלה בעינוי ושמרנים נתונים ושוחרי הרפורמה. רוב המקומות במועצות הרשויות Horrible, que esto no lo suben ni a la esquina de un prisión, está cagando, ¿sabes? מוכיח שהציבור באיראן אינו מרוצה מן הקו הנוקשה של בית הנשיא והמערב הקרבים צו ממדיניותו הכלכלית. Da la vuelta, da la vuelta. Da la vuelta a la cámara para ver la foto, Moberta. במסגרת מאמציו ליישב את המשבר בלבנון ונועד לנשיא אסד בדמשק. No, salí mal ya, saca otra. כתבנו ערן זינגר נמצא ישוב אחר כך לביירות לתווך בין הצדדים. ¿No está hablando mal, me parece? דיפלומט סורי בכיר נועד למנהיג ערבי והזהיר אותו כי אם יוחלט להקים בית דין בינלאומי לשפוט את המעורבים ברצח אל-חרירי, לסגור פעולה עם לבנון ותעלים עין מהמתרחש בגבול סוריה-עיראק. ¿A dónde quiero ir? Ah, no sé qué decir. A la pileta que vos tanto te gusta. Basta, Rosana. ¿Estás filmando la siesta, boluda? ¿Estás filmando la siesta? Me desconcentré. La chica. ¿A quién nos encontramos ahora? Decí vos. Tenés 3 opciones. No, están felices. ¿Qué hice ayer vos, Marinocho? Miré. ¿Y no hablaste con esa hija? No, ya tengo acá. ¿Ayer no? Espera. Ah, su mi teléfono se te cayó ya, García. Claro, me parece que se cae todo el bolsillo, Estúpida. ¿Qué más te queda? Todo. ¿A poco cuenta? Y boluda, ¿viste? Chau.